בוקר טוב חברים, אנחנו לקראת שלום פורים, מאמר ג' נמצא לפי זה שלא נשמע יתפרש לא כמו בגשמיות, שבפנימיות הכלי מלובש איזה תענוג של בשר או דגים וכדומה, כלומר שהאור המלובש בפנימיות הכלי הוא שמשוך אותו לקיים תורה ומצוות, והתענוג אחר שאינו מלובש בכלים האלו הוא שמשוך אותו לכך. זאת אומרת, כשזה נוגע לתורה המצוות, משהו צריך למשוך את הבן אדם לעשות תורה המצוות. זאת אומרת, המוטיבציה שבן אדם לשים ציצית בבוקר, או להתעטף בטלית, זה לא אותו מוטיבציה שיש לו בשביל לאכול סטייק, להבדיל, אלף אלפי הבדלות, או לאכול איזה עוגה. כן? גם כשבן אדם הולך לחנות ויטרינה כזאת של עוגות, אז הוא רואה פה יש תענוג של שוקולד ופה יש תענוג של ככה וככה וככה. אז ברור לו שכשהוא רוצה לאכול את העוגה, הוא רוצה את זה מטעם התענוג שיש בתוך העוגה עצמה. לעומת זאת, כשהוא בא לקיים איזושהי מצווה, להניח תפילין, לשים להתעטף בטלית, להתפלל, ללמוד תורה, מה שזה לא יהיה. אולי ללמוד תורה זה קצת שונה. אבל הוא לא מרגיש בזה תענוג, אוקיי? זאת אומרת, צריכה להיות איזושהי סיבה אחרת לעסוק בתורה המצוות. כי האור עצמו שגנוז בתוך התורה המצוות, זה לא משהו, הוא מוסתר ממנו. ולכן צריכה להיות איזשהו תענוג אחר. זהו הפירוש המילים שש שלא נשמע. לא המצווה עצמה. היינו מה שמלובש בה היא שמושכת אותו. אלא התענוג שנמצא מחוץ לכלים הנקראים תורה המצוות. שהוא התמורה אותה הוא מקווה לקבל חלף עבודתו בתורה המצוות. הוא לא סתם משתמש פה כנראה במילה תמורה. תמורה מלשון להמיר. הבן אדם, השלא לשמה, ממיר לבן אדם ונותן לו מוטיבציות אחרות, למה לעסוק בתורה המצוות? נגיד הוא אומר, אומרים לו, בוא תעסוק בתורה המצוות כדי שיהיה לך פרנסה, כדי שיהיה לך ברכה והצלחה, כדי שיהיה לך עולם הבא, או וילה בגן עדן, כל מיני דברים כאלה. זה כל מיני תירוצים והמרות שממירים לבן אדם איזה משהו אחר, מישהו שהוא יהיה מוכן לעסוק בתורה המצוות. אבל זה לא העניין האמיתי, זה לא הלשמה. אבן הבוחן לדעת אם האדם עוסק לשמה עם לאווין, העוסק שלא לשמה, אם הייתה לו אפשרות לקבל תענוגים יותר גדולים ממקור אחר, היה יכול לוותר לתורה המצוות. זאת אומרת, נגיד אם בן אדם כל מה שהוא רוצה זה הצלחה ופרנסה וכבוד ועולם הבא, אולי הם אמרו לו, תראה, יש דת אחרת, ובדת הזאת אתה תגיע לגן עדן גם בלי כל העבודה הקשה. מה אתה אומר? היית מעדיף? או תראה, אתה יכול לקבל כבוד ופרנסה וכסף והצלחה גם בלי תורה המצוות. הנה, בוא, נסדר לך פה עבודה ויהיה לך כל מה שאתה רוצה. האם הוא ימשיך לעבוד בתורה המצוות או לא? אם התשובה היא לא, זאת אומרת שמה שהוא באמת רצה זה את התמורה ולא את ה... אין לו תענוג ממשי בתורה המצוות עצמם, בעבודת השם. אז ברגע שהוא יראה שיש מקורות אחרים, אז הוא יעבור לביזנס האחר. וזה אנשים מאוד מתפלאים, וואו, יש כל כך הרבה חילונים היום, פעם, זה גם פנטזיה, פעם בפולין כולם היו צדיקים, במרוקו כולם היו שומרים שבת וכולי, כל הסיפורים הידועים. וזה בגלל שככל שהעולם המודרני התפתח, אנשים משוכנעים, ובמידה רבה גם בצדק, שהרבה מאוד מהדברים שהם רוצים והם ייחסו לתורה המצוות ולדעת, הם יכולים לקבל ממקורות אחרים. ולכן הם עושים לעצמם ולנו טובה, בכך שהם הולכים לקבל את הדברים האלה ממקורות אחרים. כן? הם הולכים לקבל את הדברים האלה, את הדברים שהם רוצים ממקורות אחרים. דרך אגב, זה היה מאוד נפוץ בתקופת ההשכלה, בתקופת לא רק ההשכלה היהודית, אלא בכלל, בתמורה שחלה בעולם, הרי העולם עצמו גם היה דתי, דתי במובן כזה או אחר, גם היה הנצרות, האסלאם,
האסלאם עד היום, אבל הנצרות רוצים לקבל גם עולם הבא. ואז אנשים אמרו, בעזרת המדע, בעזרת ההשכלה, בעזרת הקדמה, אנחנו נעשה לנו גן עדן כאן בעולם הזה. ולכן זה לא דבר רע בהכרח, שאנשים מתנערים שלא לשמה. זאת אומרת שהם הולכים ומחפשים את התענוגים, מה שהם רוצים, לא בתורה ומצוות. הולכים לחפש את זה בדברים אחרים. כן? במקום ללכת לבית כנסת, הם הולכים למקומות אחרים וכו'. כי למה? כי הגענו לדור. הגענו למצב של בגרות, של להיות אנשים בוגרים. העם כשלעצמו אמור להתבגר. הוא אמור לעבוד את עבודת השם לשמה. ואם... שנייה אחת חברים, רק שנייה אחת. כן, אז העניין הוא כזה שהאנושות באמת התבגרה, עברה תהליך, ואנחנו רואים שהיום בזמננו הרבה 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 פחות אנשים הם דתיים במובן הקלאסי של המילה. מה זה קלאסי? במובן של השלא לשמה של המילה. הדתות, התפיסות הדתיות שהיו בקרב ההמון במשך רוב ה-2000 שנה האחרונות, בוא נגיד ככה, היו תפיסות של שלא לשמה. דרך אגב, גם כל הגמרא כשלעצמה, בעל הסולם מסביר, שהחידוש העיקרי של חכמי הגמרא, של האמוראים, היה שהם התירו את העבודה בשלו לשמה. חכמי המשנה לא התירו את זה. חכמי המשנה אמרו, פת בל... נו. כן, חכמי המשנה לא התירו את השלו לשמה. וחכמי הגמרא אומר, כן התירו אותה. שנייה אחת. פת במלח תאכל, כן? פת במלח תאכל. ומים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן. זה מהמשנה, זה פרקי אבות. עכשיו, אז העולם מתפתח, והיום אנשים לא רוצים לעבוד יותר בשלו לשמה. גם בוא ניתן לזה משל. זה כמו ילד קטן. זה ילד קטן. כשילד קטן הוא עדיין תינוק, והוא לא רוצה לאכול. אז אתה עושה לו כל מיני עסקאות אתה עושה איתו. אם תאכל, אני אקנה לך צעצוע, ואני אעשה לך אווירון, ונעשה לך הצגה כשאתה אוכל וכו'. אבל כשהוא גדל, והוא לא רוצה לאכול, אתה לא תעשה לו אווירון, אתה לא תעשה לו מין הצגה כזאת, אתה לא תגיד לו, אם לא תוכל לסיים את האוכל שלך, אז אני אקנה לך מתנה. נכון? הוא צריך כבר לאכול בעצמו. ואנחנו כאנושות במובן מסוים הגענו לשלב הזה, שזה שלב שיש אותו, כל בן אדם צריך להגיע אליו ברמה הפרטית שלו עצמו, וגם האנושות בכללה צריכה להגיע אליה בכללותה, שאנחנו עכשיו צריכים לעבוד מטעם של לשמה. ואם אנשים הולכים לבית כנסת, ואם אנשים שמים על עצמם תלית ותפילים, שלא לשמה כבר אין כל כך הרבה אנרגיה לתת לבן אדם חומרי דלק. ובגלל זה בתי הכנסת מתרוקנים. בגלל זה אנשים הופכים להיות פחות ופחות דתי. אבל מי שהוא כן דתי, ומי שהוא כן הולך בדרך האמת, לא, כמובן, לא כל הדתי, יש לו את ההזדמנות לעבוד בלשמה, שזה דבר מאוד נדיר, שזה תכלית האמיתית של הדת. וזאת הדת שאנחנו מדברים עליה כאן. כן, דת שמפרקת את כל הפיגומים הללו שלה שלא לשמה, ו... המוטיבציה שלה לעבודה היא מוטיבציה אמיתית. ולכן, אם רואים, הרבה שאומר מבחן מאוד פשוט, אם בן אדם יכול להשיג את התענוגים, מה שהוא רוצה, את המטרות, או את המוטיבציות שלו, מה שהוא רוצה בדרכים אחרות, זה סימן שהמוטיבציה שלו היא בדת, היא שלא לשמה. ולכן, במובן שלנו, גם עושה לנו טובה, אם הוא הולך ונוקט בדרך הזאת. כן? אבן הבוחן לדעת אם האדם עוסק לשמה עם לוי, או עוסק שלא לשמה, אם הייתה לו אפשרות לקבל תענוגים יותר גדולים ממקור אחר, היה יכול לוותר על התורה והמצוות. אלא שיש לו אמונה בשכר ועונש, הוא מאמין שהקדוש ברוך הוא האופציה הכי טובה עבורו לקבל את מה שהוא רוצה. והאמת היא שהוא רוצה
לא יודע מה, הוא רוצה כסף וכבוד ועולם הבא. אבל הוא פשוט סומך על זה שהדרך הכי טובה לקבל את זה, זה לרצות את בורא עולם. בגלל זה הוא מוכרח לקיים תורה מצוות. אמנם ודאי, הוא היה יותר שבע רצון, אם רק הייתה לו אפשרות שלא לקיים כל כך הרבה תורה מצוות. ועדיין לקבל אותו השכר המובטח. כי אין רצונו בעצם המצוות, אלא בשכר רבה בעקבותיהן. זה הבן אדם שעוסק בשלו לשמה. הוא מוכן לעבוד בתורה מצוות, אבל הוא היה משמח גם אם הוא יכול לקבל את מה שהוא רוצה לקבל בלי כל בלי כל הטרחה. דבר זה הוא כמו שנוהג בגשמיות. כל אדם רוצה להשקיע כמה שפחות עבודה, ומצד שני לקבל כמה שיותר שכר. אז מהבחינה הזאת היא, העבודה שלו שלא לשמה והעבודה הגשמית היא אותה, הפרינציפ הוא אותו פרינציפ. אנשים שעובדים בשלו לשמה רוצים לעבוד כמה שפחות ולהרוויח כמה שיותר. כמו כן אלו שכל עבודתם היא בשלו לשמה, אינם דואגים לקיים יותר תורה מצוות, אלא להפך. הם דואגים מדוע עליהם לקיים כל כך הרבה תורה מצוות. הלא היה הבורא יכול לתת לנו פחות תורה מצוות ולתת לנו יותר שכר. זה נקרא שהשלו לשמה מחייב אותו לעסוק בתורה מצוות. מה שאין כן, אלו שרוצים לעבוד לשמה. פירוש שהתורה המצוות עצמם, הם יהיו הגורמים המחייבים לעסוק בהם. ואין רצונם להיות מסתיים בגורמים חיצוניים, כגון שכר וכדומה. והוא ממש כנל בתענוגים הגשמיים, של הפנימיות המלובשת בחיצוניות, היא שמעוררת את בני האדם להשתמש בחיצוניות. זאת אומרת, אצל בן אדם כזה, התענוגים הרוחניים, התענוגים של תורה המצוות מבחינתו, הם שקולים, לתענוג גשמי. זאת אומרת, שזה בן אדם שאתם תראו אותו, זה משהו לא מובן בכלל. כמו שאנשים הולכים לקניון, כבר לא הולכים לקניון, ובוחרים לעצמם בגדים, בוחרים לעצמם איזה אוכל הם רוצים לאכול, בוחרים לעצמם איזה, לא יודע מה, בושם הם רוצים. ודרך אגב, בדברים האלה אין שום פסול, אין שום פסול בכלל, אפילו לפני כמה ימים האחרונים למדנו באור שלום, שאם בן אדם לוקח את התענוגים המותרים לו, באופן של למד להשפיע, של לשבח את בורא עולם על השפע הטוב מה שהוא נותן לו, זה מצווה. זה מצווה של קבלה למד להשפיע, זה לא דבר פסול, כן? אבל הבן אדם שעוסק בלשמה, הוא מקבל את התענוגים האלה בתורה המצוות. זאת אומרת, הוא, ההנאה שלו מקיום תורה המצוות, מלעשות סדר פסח, מלהניח תפילים, מלשים טלית, היא ממש הנאה נטו מהמצווה בעצמה. מקיום המצווה. והוא לא היה מוכן להחליף את זה בשום דבר אחר בעולם. אם היו אומרים לו, תראה, אם היית יודע שאתה לא תענש, אתה לא תענש בכלל, לא יהיה לך שום עונש. ואתה, תהיה לך את כל הרצונות הגשמיים והרוחניים שאפשר בעולם, גם אם לא תעסוק בתורה המצוות, מובטח לך. היית מוכן לוותר? אז הוא אומר, לא, בחיים לא. זה התענוג שלי, זה הכיף שלי. לשבת, מודף גמרא, אחרי שהתפללתי שחרית, אחרי שחזרתי מיום עבודה, ולשבת עם החברותה שלי וללמוד. אין, מבחינתי, אני לא מוכן להחליף את זה בשום דבר אחר בעולם. זה נקרא בן אדם שעובד לשמה. כגון, אדם אוכל בשר או דגים. לא נאמר שתמורת היגיעה שהוא מגיע, משקיע באכילה הוא מקבל שכר, שהוא התענוג. אלא הוא נהנה מעצם התענוג הנמצא בתוך הבשר והדגים. ואין לו צורך לשכר חיצוני עבור טרחתו. כן, בן אדם שאומרים לו, בוא תאכל עכשיו איזה סעודת מלכים, ובתמורה לזה שאתה תפעיל את השיניים שלך ותלעס, אני אתן לך, אני אשלם לך שכר. מה? שמעתם פעם מנסקה כזאת? זה בדיחה. כן? הסעודה עצמה היא השכר. וזה נקרא שולחן ערוך. למה שולחן ערוך נקרא שולחן ערוך? כי בעיני מי שעובדים בלשמה, השולחן ערוך זה מעדני מלכים, זה סעודה. סעודת מלכים. זה שולחן ערוך מלא בכל טוב, במצוות, בתענוגים. ככה עובדי השם רואים את זה. מי שלא רואה את זה ככה. בסדר.
משום כך, אין איש בעולם שיהיה ברוגז על הבורא. מדוע ברא כל כך הרבה חיצוניות? למה הוא ברא סושי והמבורגר וסטייק ובירה ויין ומה שזה לא יהיה? ובגדים כאלה ואחרים ונופים מסוגים ומינים שונים. היינו, משום כך אין איש בעולם שיהיה ברוגז על הבורא. מדוע ברא כל כך הרבה חיצוניות? היינו הרבה דברים שיהיה בכל דבר תענוג אחר. שכדי לקבל את מלוא ההנאות שישנה בעולם, על האדם לתרוח ולהפיק הנאתו מכל כך הרבה אמצעים. אף אחד לא מתלונן על הבורא ככה. למה אני צריך לתרוח כל כך הרבה לטעום את כל תענוגי העולם? לא. מה פתאום? אנשים עוד מתלוננים שאין להם מספיק זמן בשביל זמן ואמצעים בשביל לבלוע את הכל. אף אחד אינו טוען מדוע ברא הבורא כל כך הרבה תענוגים המלובשים בכל כך הרבה אופני תענוג. די לנו בתענוג של לחם ומים בלבד. שמעתם אנשים שאומרים דבר כזה? זה נדיר מאוד. יש אנשים דרך אגב, יש אנשים, אבל זה נדיר. שאומרים מספיק לנו לחם ומים. רוב האנשים סיבת החיים שלהם זה בשביל המגוון. וכשאנשים רואים את השולחן ערוך אומרים וואי איזה אורך של ספר. מה זה? כל כך הרבה מצוות, בשביל מה צריך את זה? זה כמו שתביאו לבן אדם חרש ותראו לו כל כך הרבה כלי נגינה. מה זה? בשביל מה צריך את כל החפצים הללו? או שתראו לבן אדם שאין לו חוש טעם, תראו לו מעדני עולם, עוגות, מזנים ומינים שונים, הוא לא יבין בשביל מה צריך את זה. ככה אנחנו, החושים הרוחניים שלנו פשוט של רוב העולם הם לא קיימים, ולכן הם לא מרגישים בזה תענוג. התענוג מוסתר מהם, זה כמו חוש שישי שלרוב האנשים פשוט אין אותו. אז מבחינתם זה טרחה. זה טרחה. כמו שתביאו לבן אדם בג'ונגל, תבואו, תרצו לתת לו מזוודה של מיליון דולר, זה יטריח אותו. בשביל מה אני צריך את זה? להסחב עם שטרות נייר כאלה. מה אני אעשה עם זה? אני אעשה מזה מעצור לדלת. ומעבר לזה, מבחינתו, הוא לא רואה בזה שום שימוש. תציעו את זה לבן אדם שיש לו יכול להעריך את הדברים, זה מבחינתו מיליון דולר. אין אדם אומר כן. לא שמענו, זה רק אנשים שהם או חריגים מאוד או מטורפים יגידו, בשביל מה צריך את כל התענוגים האלה? סתם, בזבוז. אדרבה, רואים אנו שכל אחד ואחד משתדל כפי יכולתו להרבות בדברים חיצוניים, היינו מכמה מינים ואופנים שונים ומשונים, לבשל ולתגן ולצלות וכל דרך אפשרית. כמו שנאמר, וכלים מכלים שונים. כל אחד מתהדר בזה שיש לו כמה שיותר כלים, ושיקבל כמה שיותר תענוגים גשמיים. לא זו בלבד, אלא שאדם גם משתדל בהם שיהיו טובים ומעולים. כגון שאוכל בשר, הוא גם משתדל שיהיה מן המשובח ביותר, והוא מדקדק בטעמו ובאופן עשייתו. כלומר, הוא משתדל באור, היינו בתענוג המלובש בחיצוניות, כדי שירגיש בו טעם יותר גדול. שתשימו לב, יש פה דבר מעניין. יש פה עניין של שורש וענף. התענוגים הגשמיים, שפע התענוגים הגשמיים שיש לנו בעולם הזה, הוא לא מגיע משום מקום. יש לו שורש רוחני, כמו שאתם רואים. כל התענוגים שאתם יכולים לחלום עליהם בעולם שלנו, הם בעצם כמו מיניאטורה. זה נקרא נהיר ודקיק בכתבים. זה מיניאטורה קטנה, קטנטונה, של התענוגים הרוחניים, שאותם אנחנו לא יכולים לראות בכלל. תחשבו שיש לכם קניון, ובקניון הזה יש לכם מיליון סוגים שונים של מעדנים, ומיליון סוגים שונים של בגדים, ומיליון סוגים שונים של פסמים, ומיליון סוגים שונים של כלי נגינה, ושל מה שאתם לא רוצים, ושל סוגי שונים של מוזיקה וספרים וכו'. וכל הדבר הזה, כל מה שאתם רואים בעולם שלנו, הדברים שאחריהם אנשים רודפים, זה מיניאטורה קטנטנה של נהיר ודקיק, של המערכת הרוחנית שנמצאת מעלינו, שבעצם מורכבת מהמצוות. ויש יחס של שורש וענף.
בדברים האלה. זאת אומרת, כשבן אדם פותח ספר שולחן ערוך והוא רואה, אני לא יודע מה, מצוות נטילת ידיים, הוא אומר, אך, מה זה הדבר הזה? ואם הוא היה יודע שהסעיפים הללו של המצוות מחיים מבחינה רוחנית, הם בעצם השורש הרוחני של כל הדברים שיקרים לליבו בעולם הגשמי הזה, אז הוא היה רואה את זה אחרת. זה דברים מאוד מאוד, בכל מקרה. באותו אופן, האדם נוהג בזמן שהוא עוסק בתורה מצוות לשמה. ועכשיו תבינו, התורה מצוות לשמה זה בכלל יצור אחר לגמרי. זה אנשים שעוסקים בדבר לא בגלל תענוג שהם מקבלים בכלים הרגילים של הרצון לקבל, אלא יש להם תענוג אמיתי מהשפעה לבורא. אין הוא נמצא ברוגז מדוע יש תרי"ג מצוות, ועליהן נוספו מצוות דרבנן, דקדוקי הלכה ומנהגים. אין הוא שואל את עצמו, וכי לא היה ניתן היה להסתפק בפחות? משום שבכל מצווה ומצווה מלובש בפנימיותה טעם אחר, ואין אחת דומה לשנייה. וגם מרבה הוא לעסוק באופן עשיית המצוות, שיהיו בצורה יותר משובחת שאפשר. וזה נקרא פה לשמה. זאת אומרת, הלשמה הוא שהבן אדם מדקדק בתורה המצוות, כמו לפחות, כמו שאנשים מדקדקים בתענוגים הגשמיים שלהם. לעשות את זה על הצד המעודה והמשובח ביותר. בגלל שהוא מקבל בזה תענוג, כמו שבן אדם מקבל תענוג מלקנות לעצמו חתיכת בשר המשובחת ביותר ולהכין אותה באופן המוצלח ביותר. אז חברים, יישר כוח, שיהיה בוקר טוב לכולם.